וגם זה, מאות משפחות מפונות מבתיהם בגבול הצפון מציינות הערב את החג בסוכה שבנו בחדר המלון או בדירה הסחורה. שלומי אלר התלווה השבוע למספר משפחות מקריית שמונה ששיתפו בתחושות המעורבות על הסוכה שנטשו בדיוק לפני כשנה וגם על הגעגוע לבית האמיתי שם בצפון הארץ. הנה הכתבה. אחד מסמלי המלחמה שבימים אלה אנחנו מציינים שנה מאז שהיא פרצה, אלה הסוכות הנטושות ביישובי העוטף, שחלקן עדיין עומדות למרות מה שאירע סביבן. גם מפוני הצפון השאירו מאחור סוכה בחצר הבית, שאותו עזבו ועברו למגורים ארעיים. שנה אחרי, אי שם במרכז הארץ, הם בונים כעת סוכה בדירה הסחורה או בחדר המלון, ונזכרים בחג ההוא רגע לפני שהכל יידרדר. ממש חגגנו ונהנינו. ובשמונה בבוקר, כשאחד השכנים אמר לנו בבית כנסת שקורה משהו, לא באמת הבנו מה קורה, וכשגילינו היינו בשבר מאוד גדול. הייתי אצל חמתי, בכלל עשינו חג, וגיסתי קמה מוקדם, והיא אומרת לי, אפרת, קומי עכשיו, יש מלחמה, לכי תקראי לכולם מהבית כנסת, עכשיו, בקריית שמונה. פשוט מפחיד, מפחיד, מפחיד. חשבנו שכל רגע הולכים לצאת לנו מחבלים משם. הגעגוע לבית וליישוב שהותירו מאחור מורגש עוד יותר מהרגיל בעיצומם של ההכנות לחג. הכי התגעגעתי. לשקט, לפסטורליות, לנוף המהמם שיש לנו, כל הירוק. כמה ימים לפני 7 באוקטובר נסענו איפשהו בכביש הצפון שם, על גדר המערכת, וראינו אותם עומדים, את המחבלים או את יימח שמם שם, עומדים על הגדר ומנופפים לנו לשלום. ואנחנו פשוט מסתכלים ופשוט לא מאמינים שאנחנו רואים אותם ממש מעבר לגדר. לשלומית יש בן זוג שנשאר בצפון כעובד חיוני, אורי, עוזר לשכנים במגדל המגורים בירושלים, ואפרת עוקבת אחר הנעשה בגבול דרך מצלמות אבטחה בבית הצפוני. כולם מוצאים דרכים להעביר את הזמן עד לחזרה מיוחלת. כאן בעצם שידור חי של הבית שלי מהמצלמות. הפגיעה בעצם נפלה כאן, ממש כאן מאחורי החומה. הנה הסוכה שלנו, זה ממש בכניסה של הבית, באזור של החנייה. שנה שלמה שהסוכה ככה עומדת על מקומה. מוקד 106 של עיריית קריית שמונה, שמופעל מתוך משרדי עיריית ירושלים, לא מפסיק לקבל פניות ומשמש שלוחה מוניציפלית לרשות הצפונית, שהתרוקנה כמעט כליל במלחמה. אנחנו כרגע בכוננות של ספיגה. זה חלוקת מזרונים במקלטים, זה פתיחה של מקלטים, לוודא שבאמת אכן כל המקלטים, הכל עובד שם, אם זה אומר חשמל, מערכות אוויר, מים. אנחנו קלטנו כ-20,000 מפונים מהדרום והצפון, אשר הפכו לאושפיזין בעל כורחם. אנחנו עשינו הכל מהרגע הראשון כדי להקל על השהייה שלהם פה בעיר ירושלים. אנחנו דאגנו להם בכל תחומי החיים. כולנו מתפללים ומקווים שבקרוב, עם בוא הניצחון על אויבינו, ישובו כל תושבי הצפון וקריית שמונה לביתם, וישמרו על קשר חם ואמיץ עם העיר ירושלים ויבואו לבקר פה כתיירים. תאריך חזרה הביתה אין עדיין, אבל כולם משוכנעים שהשיבה בביטחון לבית שבגבול הצפון הוא רק עניין של זמן. להיות במלון זה באמת להרגיש אורח כל הזמן. ולהיות שנה שלמה בתחושה של אורח, זו תחושה מאוד מאוד מורכבת. שאני בוחרת להיות בתחושה של אורח, כי בסוף הבית שלי הוא קריית שמונה. זה המקום שאני רוצה לחזור אליו. השנה זה יהיה קצת שונה. השנה אני מתכננת לעשות סוכה קהילתית, בעצם להזמין תושבים אלינו, לשתף אותם קצת, לשמוע אותם, לשים מוזיקה, לכבד אותם בכל מיני דברים. זאת המטרה השנה, בעזרת השם. פעם מלון היה רק חופשה.